שנות ה-60 זה שנים שפשוט קשה לייתר את הדבר הזה. מי שלא נולד ברוסיה, לא כל כך מכיר את צורת החיים של סובייטים, זה קשה מאוד להסביר. זה תקופה די קשה, זה פריוד של תקופה של הסוף של חרושוב, התחלתה של ברז'נב. זה בעצם ביצה, בעצם מצב שלא היה שום תקווה לשום חיים נורמליים בכלל. ואני במיוחד לא אהבתי את סבלתי מאוד, סניתי מאוד את החיים בחיים של סובייטים, של כל המנטליות הסובייטית. כל היחס של הממשלה, של מדינה לבן אדם, כפרט. ובקיצור, לא ראיתי עצמי שאני יכול להיות שם, שאני רוצה להיות שם, רוצה להיות שם אומן ולהמשיך חיים. והיה לי תקווה רק שאולי יום אחד שיהיה אפשרות לעזוב את המקום הזה ולעבור למקום יותר נורמלי. מה זאת אומרת שיהיה אפשרות? למה לא פשוט לעזוב? תראי, בתקופה כזאת, קודם כל זה היה בית סוהר גדול, ענק, אבל זה בית סוהר, אתה לא יכול לצאת, אתה לא, שום היה אפשרות, אנשים נסעו לחול רק קבוצות עם אנשים עם אישור מיוחד, זה לא היה פשוט, זה בכלל לא היה חופש כזה שאתה יכול לעזוב את המדינה מתי אתה רוצה, או לנסוע לבקר מישהו לחול. זה בלתי אפשרי. אתה יושב במקום וזהו, אתה יודע שאתה סגור, ואין לך את משהו אחר. רק שהתחיל את ה... בעצם לא ידענו שום דבר, איך אם יש איזה בכלל דרך, לצאת לגלי. פשוט לא היה מחשבה על הכיוון הזה. פשוט היה תקווה שאולי יום אחד שיהיה כזה אפשרות. מתי הבנת שאתה יהודי? שאני הבנתי מילדות. אני ברור שאם אני נולד מאמא יהודייה ואבא יהודי, אז ברור שאני יהודי. התכוונתי, מתי, זאת אומרת, בתור יהודי רצית לעלות לארץ ישראל? מתי הלכת ההבנה הזאת? תראה, זה עניין של ארץ ישראל, זה לא התחיל מיד. קודם כל אני נתחיל מזה שאני פשוט לא ראית עצמי חי, גר שם בכלל במקום הסובייטי הזה. לא ראיתי שום עתיד שם. הרבה פעמים נצא לי לשמוע ברדיו כל ישראל. עקבתי אחרי זה, שמענו וזהו, דיברנו עם החברים, אבל לא היה בסדר עדיפויות ראשונה. רק אחרי שהתחיל את ששת המלחמה ששת ימים, ואז פתאום אתה מרגיש, אתה הבנת כמה זה חשוב וכמה זה באמת משמעתי בחיים שלך, בגלל שפתאום הרגשנו, אני חושב שאני וגם את הסביבה שלי, יהודים, מתכוון, שהרגשנו שזה בעצם סכנה קיומי של מדינת. ובמיוחד ששם הפרופגנדה הרוסי, סובייט רסמי, הם אמרו כל הזמן שאוטוטו הולך לגמר את עם המדינת יהודים, ולא יותר. ולא יהיה יותר מדינה. ואז אתה, זה כמו לפעמים קורה עם הקרוב משפחה שלך, שהוא חי על יד, אתה יודע שהוא חי ואתם ביחד וזהו. אבל שקורה איתו משהו, איזושהי סכנה, חיים, פתאום אתה מרגיש כמה זה חשוב לך, כמה זה באמת אתה, חשוב בשבילך, בשביל החיים שלך. ואותו דבר היה עם עם ההרגשה של הקיום של מדינת ישראל. אז התחילה ששת ימים, ואחרי שזה מלחמה נגמרה, ונגמרה בצורה כזאת שלא רק שהפסידו את
הפסידו את המלחמה, ניצחנו, ניצחו את כל האויבים שהיו מסביב. אלה שקיבלו עזרה מסובייטים, אז זה היה בבית את הקלה ושמחה גדולה. ואז הבנו, אני במיוחד הבנתי, זה המקום, המקום איפה אני צריך להגיע, לאן צריך להגיע. מה היה החלק שלך במחתרת הציונית? תראי, היה לנו קבוצה של, של, של יהודים, שחברים. רגע, סליחה. תגיד לי אם... לא, לא, אני אומרת, אם קורה משהו, אז תגיד לי. אוקיי. אז אנחנו מדבר, כן, על המחתרת הציונית, מה היה החלק שלך שם ומה עשיתם שם? קודם כל, היה לנו קבוצה, היה חברים שלי, חלק יהודים, חברים שאני... הכרתי שם בריגה, אנחנו, היה לנו הרבה דיבורים על, על מדינת ישראל, היה לנו פגישות, היה לנו חומר, כל מיני ספרים וכל מיני דברים שמסרנו אחד לשני לקרוא. היה כמה שזה חשוב היה, זה נותן קצת ידע על, על מה שקורה במדינת ישראל. בוודאי שזה לא היה מספיק, ידענו רק את הקצת, ידענו על דברים חשובים מאוד, איך היה עלייה, איך קמה מדינה, מה קורה איתה פחות או יותר. וזה היה חשוב לנו. עכשיו, השתתפתי כמה פעמים היה שם בלטביה, במקום מסוים שם, שקראו רומבלה, עשו שם בזמן של, של המלחמה, של, שהיו נאצים, הרגו שם יהודים. ובמקום הזה אנחנו ככה חצי לגלי, אולי בכלל אילגלי, עשינו ביום מסוים, עשינו פגישות לזיכרון של, של, של הדבר הזה. ובגלל שהייתי צייר, אז ביקשו ממני חברים לעשות את ה... לעשות איזשהו חומר ויזואלי לנושא הזה. אז עשיתי כמה פעמים כזה כרזות, שאנחנו שמנו בלילה, ככה שלא ידעו, בסוד ככה, שמנו כרזות גדולות, סטנדים, כאלה קשורים לנושא הזה. וזה עמד חצי יום, היה פגישה שם, היה שם אירוע, אחר כך זה מיד פירקו דברים האלה. בקיצור, זה אחד מפעילות שהיה לנו חשוב שם ברגע. חוץ מזה, היה פגישות בחגים, אני לא דתי, אבל כיהודים, אז נכנסים עליית סינגוגה, או בסינגוגה שם, בכנסת, ו... שם היה כזה אווירה של איזושהי שייכות, שייכות לנושא. מבחינת הסובייטים זה היה פשע מה שעשיתם? זה, אי אפשר להגיד שזה היה פשע, זה היה אילגלי, בוא נגיד ככה. לא היה על זה אישור רשמי, ובוודאי שזה לא היה מצחן ביניי של סובייטים. סובייטים לא אהבו את העניין הזה. אני מעריך שזה כגב עקף אחרי כל הפעילות הזה. בוודאי שלהדפיס ולמסור את החומר, כל מיני סיפורים או כל מיני דברים שקשורים למדינת ישראל, זה לא היה לגלי. בוודאי. זה, כל דבר שהיה מודפס שם היה חייב לעבור את הצנזורה. אבל אם זה לא עובר, אז לא היה לגלי. בצד שני, זה לא היה חומר כזה אנטי-סובייטי ישר. זה היה חומר שלא לגלי, אבל לא כל כך בעצם פלילי. אז לא כל כך נגעו בזה. זה עוקפו וניסו באיזו צורה קצת להגביל את זה, לא לתת את ה... להתפשט יותר מדי לפעילות כזאת. ניסית לצאת בצורה חוקית? בוודאי, כן. זה, אחרי ששת ימים משהו קרה ש... לא יודע מאיזה סיבה, שני משפחות ברגע קיבלו איזשהו אישור לצאת מרוסיה, מלטביה.
למה, איך, אנחנו לא ידענו. אני לא ידעתי למה. יכול להיות שהיה איזשהו הסכם, איזושהי הבנה, לא יודע מה. אבל זה היה מקרה שבעצם עשה הרבה רעש ברגע. כרגע שיצאו שני משפחות, אז כל היהודים ברגע כבר ידעו שמישהו יוצא למדינת ישראל, אז פה יש, כנראה יש איזושהי דרך. אז אני, כששמעתי על זה, אז אני מיד יצאתי קשר עם אחד מהמשפחות שקיבלו את האישור לצאת, וביקשתי שירגנו לי איזשהו מסמך או משהו שאני יכול לצאת גם. זה התברר לי שזה בשביל לקבל את האישור, יש פרוצדורה, אתה צריך להגיש אותה, קודם כל להגיש, אתה צריך לקבל ממדינת ישראל איזושהי הזמנה, מקרוב משפחה, בגלל שבעצם מה שקורה זה במסגרת של איכות משפחות. זה המסגרת רסמי. רק אתה, על נושא זה, אתה יכול לבקש שיתנו לך לצאת למדינת ישראל, חוץ מהגבולות. אז היה צריך לקבל את מדינת ישראל, לקבל איזשהו אישור, או איזשהו מסמך שיש לך שם קרוב משפחה. ואז אתה יכול להגיש את הבקשה לשם, לאחת ממחלקות של הקגב, MBD, זה משרד הפנים שלהם, ויכול להיות שיתנו. אפשר, היה פתאום התחיל להיות כזה תקווה. אז אני ביקשתי מאחת ממשפחות שיצאו, שימצאו את מישהו שיכול להיות קרוב משפחה שלי, אולי יש שם בארץ. אז עבר קצת זמן, אחרי שכבר ימצאו, זה התברר שפתאום אני מקבל באמת, מקבל את המכתב רסמי ממדינת ישראל, בקשה שאני יכול לפגש עם המשפחה. אז משהו אחר כך התברר לי שפשוט כנראה סוכנות ארגן את העניין הזה ומצא את קרוב משפחה כאילו, ומאלה אנשים אני קיבלתי את ההזמנה. עכשיו עם ההזמנה הזאת אני אלה כבר תקרה, חשבתי שאני יכול להגיש את הבקשה ליציאה לחול, למדינת ישראל. והתברר לי שבגלל שלהגיש את הבקשה אני צריך להביא את ממקום עבודה, ממקום לימודים, להביא את המסמכים. כל מיני קורות חיים וכל מיני דברים. אז שביקשתי, אני למדתי באותו זמן באקדמיה של אקדמיית לאמנות, אז כרגע שהם שמעו שאני מבקש את המסמך לנושא לצאת מרוסיה, מלטביה, אז דרשו ממני לעזוב את המקום, מקום לימודים. אז לא היה לי ברירה, ואני כבר לא רציתי להמשיך אותו ללמוד, רציתי לנסות את הדרך הזה בכל זאת לצאת. אז עזבתי את הלימודים והלכתי לחפש איזושהי עבודה, מצאתי עבודה כצייר באיזשהו מקום, ואז משם כבר ביקשתי את המסמכים שדרושים להגשת הבקשה, ומשם אני כבר קיבלתי, גם לא בקלות, אבל בסוף קיבלתי את מה שהיה צריך, והגשתי כל הבקשה הזאת למשרד הפנים. היה לי תקווה שאולי אנחנו, משפחה שלנו, כן נקבל את האישור, בגלל ש אני לא ראיתי שזה משפחה שלנו היה חשוב לסובייטים שם. אמא הייתה כבר בפנסיה, אבא גם כזה מבוגר. היה לנו דירה שהיינו עוזבים, אז היה שם מישהו מקומוניסטים היה מקבל דירה. אני למדתי אמנות שזה לא כל כך נחשק כאיזשהו ערך במשטר הזה. אז חשבתי אולי באמת כן ייתנו לנו לצאת בכל זאת, עוזבים הכל ונסים. אבל זו הייתה תקווה עכשיו. בסוף אני קיבלתי תשובה שפשוט לא נתנו לי בכתב, קראו לי לקגב הזה, והודיעו שהם לא מוצאים את הנכון לעזוב את המדינה.
בגלל שאנחנו חיים טוב, והם לא מוצאים את הנכון. אז זה היה התשובה. כשאני שאלתי אם אני יכול לבקש עירור על זה או משהו, אמרו שלא, זה סופי ולא... ובקצור יושב בשקט ולא... לא, וזהו, תקבל לזה, זה הגורל שלך. כך הבנתי. והתברר לי אחר כך שאני לא הייתי לבד, שהיו עוד כמה אנשים, כמה משפחות שגם ביקשו את לצאת וקיבלו אותו תשובה. והייתי כל כך עצוב שבשיחה עם יוסף מנדלביץ' למשל, שהיה כזה חבר שלי שאנחנו היינו בחברות בריגה, סיפרתי לו שאני קיבלתי את התשובה, שנגטיב וזה שלא נותנים לצאת. אז הוא, אני לא ידעתי, אבל כנראה הוא כבר לקח בחשבון אותי שאני מעוניין לעזוב את המקום. שאחר כך התברר שזה כבר היה דיבורים על זה שהיה איזשהו רעיון לעזוב את הרוסיה אילגלי. לא ידעתי שום דבר איך ומה וזהו. הוא שאל אותי אם אני באמת מוכן לצאת משם אילגלי, אם יהיה כזה אפשרות. אז אמרתי לו, תראה, אם יהיה באמת משהו רציני, אז אני מוכן להשתתף בזה, בגלל שאני לא ראיתי עצמי בכלל להמשיך שם לגור. והיה לי תקווה שאם אני אברח משם באיזושהי צורה, אז אני יכול אחר כך להוציא את הגמורים שלי. לעשות שם איזושהי מעשה כבר בחול, לא יודע, שם, כמו שעשו אנשים לפעמים, איזושהי הפגנה או משהו, באיזושהי צורה להוציא את ההורים. זה היה תקווה. ואחרי עבר קצת כמה זמן, אז קיבלתי את מיוסף טלפון, ביקש פגישה, ובפגישה הוא אמר שיש את יש רעיון כזה, שיש פשוט לברוח עם המטוס, שיש קבוצה אנשים שגם קיבלו תשובה נגטיב כמו אני קיבלתי, והם מתכננים את לברוח, אם אני מוכן להצטרף לזה. הוא סיפר פחות או יותר על התוכנית, אמר שיש טייס שיכול לטוס את המטוס של זה, מטוס לא יהיה גדול, ולא הרבה אנשים, קבוצה. ואני אמרתי שאני צריך לחשוב את היום, יום יומיים, אני אתן לו תשובה. וכשחזרתי הביתה, כבר הייתי, היה לי התרגשות גדולה בוודאי, וחשבתי מה לעשות. ובצד אחד מאוד רוצה אותו לעזוב, בצד שני אני מבין שזה סכנת חיים, זה לא כל כך פשוט, זה יכולים, יכול לקרות הרבה דברים, יכולים להפיל מטוס, יכולים לעצור, אני לא מדבר כבר על הבית סוהר, זה פשוט לא, אני מכיר את הסובייטים, יכולים פשוט להרוג אותו, ואף אחד לא ידע. אבל משהו שבר אותי בעצם שינת הזה, שאני בצד שני חשבתי, אם החברים שלי יברחו, הצליחו, ואני אשאר פה ברוסיה הזאת, בסובייטים, אני לא יכול פשוט, זה בלתי נסבל את המחשבה הזאת, שהיה לי שאנס, היה לי הזדמנות ואני פספסתי אותו. אז בסוף החלטתי שמשהו לא יהיה, חיים זה לא חיים, אני הולך וינסה לברוח. אפילו עם המחיר של החיים. בגלל שלהמשיך הלאה לא היה לי בכלל, לא בא בחשבון. ואמרתי לי מנדלביץ' שאני מוכן, שאני מעוניין. ומשהו התחלתי, לא היה לי הרבה זמן, זה בגלל שזה היה די מהר. כרגע שהציעו לי את התוכנית הזה, והיה לי התלבטות בוודאי, זה היה די מסוכן. אבל בכל זאת, מחשבה שאני יכול להישאר פה, והחברים שלי יברחו, אז אני לא ראיתי עצמי שאני יכול פשוט לסלוח דבר, לעצמי דבר כזה. אז החלטתי שאני אלך על זה, מה שיהיה יהיה. נשאר חיים וחיים, אבל חופשי, או אם לא, אז לא, אז ירגו אותנו וזהו. זה היה החלטה. ואז אחר כך כבר הלך כמו שהלך. ו...
ואתה הכרת את כל חברי הקבוצה? לא, לא, בוודאי. אני, מכל הקבוצה, אני פחות יותר דעתי, הכרתי את מנדלביץ', אריה חנוך, וזהו בעצם. סילבה בוודאי, סילבה זלמנסון, כן. סילבה אני הייתי מכיר. וזהו. הכי קרוב אני הייתי דרך אגב עם החנוך, אריה חנוך, שהוא היה מגיע אליי הביתה, מבקר פעם לפעם, הוא היה שם עבד קרוב. מנדלביץ' גם. סילבה פגשנו יותר ברחוב, שם ליד סינגוגה, ליד בית כנסת. אז מה, בקשר כזה. אז תספר לי באמת על ההיכרות שלך עם סילבה, מה היה הרושם שלך ממנה? כרגע שנתת את האוקיי שלי, אז קבענו פגישה באיזשהו יער, בשביל להכיר קצת אנשים ולדעת את הפרטים של התוכנית. אז כבר שמה, כבר פגשתי את כל הקבוצה שהייתה, שאמור לה להשתתף בבריחה הזאת. ואז הכרתי את אדי קוזניצוב, הכרתי את טולי קלטמן, ובעצם זה לא יותר התעקרות, יותר היה חלקת של תפקידים. מה כל אחד עושה בנושא הזה. ושם אנחנו קבענו איך אנחנו מגיעים, בגלל שזה כל האירוע הזה, זה כל התוכנית היה מתחיל מלנינגרד, משדה התעופה שם, אז היינו צריכים מריגה להגיע לשם. אז החלטנו איך אנחנו מגיעים לשם, החלטנו שלא נוסעים בקבוצה אחת, שחילקנו נשים בחוצה, ומגיעים את ללינגרד. ושם נפגשים בשדה התעופה, והחלטנו ככה שללינגרד אני נוסע, אני הולך עם הסילבה ועם אדיק, ועם החנוך. תגיד, אז אתה רק הכרת את אדוארד ואת סילבה, מה היה הרושם שלך? כי באמת, אני אגיד לך למה אני חותרת. כי סילבה, אנחנו יודעים, באמת אישה מאוד חזקה, אבל כשהכרת אותה, האם אתה ראית את זה? כי בסך הכל היה שם, בסך הכל די נשית כזאת, ויכולה להיות... משהו התרשמתי בגדול מפגישה הזאת, שנחשות של אנשים שהם ממש יודעים בדיוק מה הם רוצים, שהם שלמים עם ההחלטה הזו, וזה נתן לי קצת את הרגשה טובה שאני בקבוצה שבאמת ידע טוב מאוד מה היא רוצה. אז לא יודע כמה זה ריאלי באמת לברוח. הבנתי הכל, הבנתי שיש סכנה, אני הבנתי שזה לא, זה לא ידי פשוט. אבל בכל זאת היה תקווה שאנחנו מצליחים לברוח, בגלל שסך הכל לעבור את הגבול, הגבול אמור להיות פינלנד, אז לעבור את הגבול היה סך הכל צריך 20 דקות שם, טיסה 20-15 דקות. וזה משהו בעצם נתן לנו תקווה שבזמן הזה קצר אנחנו יכולים להספיק לברוח. סליחה, אתה חשבת שתצליחו אולי? כן, בוודאי. היה לי תקווה שאנחנו נצליח בסופו של דבר, בגלל שאם לא היה בכלל תקווה אז לא היה טעם לנסות. תקווה הייתה. פשוט היה דברים שלא ידעתי הרבה. אני קיבלתי את כל התוכנית הזה ברגע האחרון בעצם, ולא ידעתי שיש עוד אנשים שיודעים על זה, שהיו לפני זה היו תוכניות אחרות. כל הפרטים האלה כבר לא ידעתי. ועוד פעם אני חוזר שזה ההחלטה שלי מבססת על זה שבצד אחד לא ראיתי עצמי להמשיך את החיים מה שהיה עד עכשיו, ותקווה שאני בכל זאת יהיה חופשי ויצליח לברוח ממקום, מגן עדן הסובייטי הזה. מה ארזת באותו יום?
בגדול אני לא לקחתי שום דבר, אני ניסיתי לצלם את כל העבודות שלי שעד עכשיו ציירתי שם, שיהיה לי איזשהו חומר, משהו להביא לפה, לחול, לארץ, להביא, שיהיה לי ממשהו להמשיך בעצם בצורה. אז זה הדבר היחידי שלקחתי, רק צילומים של העבודות שלי. אז תספר לי על יום המבצע. כרגע שהחלטנו לצאת בקבוצות, אז נפגשתי עם האדיק, עם הסילבה ועם הריוש הכנוח, ואנחנו נסענו לכיוון, הלכנו לרכבת, לתחנת רכבת, ולקחנו רכבת ללנינגרד, ותוך יום הגענו ללנינגרד. שמה משהו קרה שכבר ברכבת עצמה, אנחנו כבר הרגשנו, לא ברכבת, כבר שהיינו בתחנה ברכבת בלנינגרד, אנחנו מסרנו את הדברים, דברים שקטנים לשמירה שם במקום. ושחזרנו לשם לקח את הדברים, אנחנו כולם ראינו שמישהו בדק את הדברים האלה, פתחו את הקשרים וזהו, זה ראינו שמישהו כנראה נכנס לשם לתיקים. אז אדיק מיד אמר שהוא ראה ומרגיש שפשוט מישהו עוקף אחרינו. ובאמת אנחנו נסתנו ככה לראות וראינו שכל הזמן מישהו עוקף. אז שאלתי אותו, נו אדיק, מה אנחנו עושים? ברור שכגב אחרי. הוא אומר שזה אין לנו הרבה מה לעשות, בגלל שמצב היה ככה, שאנחנו לא היינו קבוצה אחת כולם ביחד, היה כמה קבוצות, ולא היה לנו קשר בין אנשים. עכשיו, להודיע להם שאנחנו לוותרים, להניח לוותרים על כל הפעולה הזאת, אז, והם ממשיכים, אז בעצם אנחנו מפקירים את האנשים האלה. אז בגלל שלא היה קשר להודיע או להחליט ביחד, אז החלטנו שצריך להמשיך הלאה. חוץ מזה, הוא כמה אומר שכמה הוא מכיר את המשפט הסובייטי, בכלל השלטונות הסובייטית, שבכל מקרה, לא משנה מה אנחנו עושים, אם אנחנו כבר עשינו ניסיון לברוח, זה כבר פשע. ואם ככה, אז בכל מקרה, אם עצרו אותנו, אז הכניסו אותנו לבית סוהר. ותקווה היחידה שנשארה, אולי בכל זאת הם לא יודעים בדיוק מה אנחנו רוצים לעשות, ואנחנו מספיקים להגיע למטוס. ואם אנחנו כבר יהיה במטוס ומצליחים להרים אותו, אז יש לנו תקווה שבכל זאת אנחנו יכולים לברוח. אז זה בעצם אנחנו כבר מלנינגרד ידענו בדיוק שעוקפים אחרינו. אחר כך אפי תוכנית היה מצב שאדיק וסילבה מצטרפים לקבוצה, נפגשים עם קבוצה אחרת, ואני עם אריה חנוך, עם סילבה, אני וחנוך ואשתו של חנוך מרי, אנחנו לוקחים את הרכבת אחרת, נוסעים למקום, עוד מקום שלא רחוק מלנינגרד, זה מקום שקוראים לו פריאזרסק, לאן צריך להגיע מטוס. התוכנית היה ככה שמטוס הוא מרים את מלנינגרד, הוא טס לכיוון של הגבול, כיוון של גבול של פינלנד, למקום סופי שלו שם סרטובלה, שקוראים סרטובלה, אבל בדרך הוא צריך לעצור בפריאזרסק. הוא ירד שם, זה שדה כזה, סוג של איזה שביער, שדה פתוח, אין שם שום דבר, אין שם אנשים, זה טיסה יותר לדייגים או לצעדים. בקיצור, שם הוא צריך את העוצר לכמה דקות, ואחר כך הוא מרים וטס הלאה, עד סרטובה הלאה. אז אנחנו היינו צריכים להגיע למקום הזה, לחכות את המטוס שהוא מגיע לשם, ובמקום הזה היינו צריכים להוציא את הטייסים ממטוס,
לקשור את האנשים, לקשור שלא לא יותר מדי יעשו בעיות, לשים אותו באוהל שם, לתת להם את השקי שינה, להכניס אותה לשקי שינה, ולהשאיר אותה שם בשדה. ואנחנו כבר עם הטייה שלנו, עם המרק דימשיץ כבר, ממשיכים הלאה, אפי תוכנית של, של הטיסה. ודאגנו על ה... על ה... אז זה היה התוכנית, מה קרה בפועל? אני רוצה רק להשלים שדאגנו לטייסים האלה שאנחנו היינו צריכים להוציא ממטוס, שלא הם יסבלו יותר מדי. אז אנחנו לקחנו סמיכות שלא היה להם קר מדי, שלשים את הבשק שינה ועוד סמיכות, ובאיזושהי צורה של הפיצוי, בכל זאת זה הנחות, אז קנינו כמה בקבוקי וודקה, שיהיה להם את איזשהו פיצוי קטן אחרי שהם כבר... אנחנו תכננו שאחרי שאנחנו כבר בורחים, אז כבר התחילו לחפש, אז ימצאו את האנשים האלה. הם יכולים להיות שם באוהל הזה כמה שעות סך הכל. אז בפיצוי על זה, זה יהיה להם לפחות את השתייה, מה שהם את המריחים, מה שהם את האוהבים מאוד. אז זה היה התכנון שלנו. בפועל משהו קרה שכגובי כנראה ידע גם מה אנחנו מתכווים לעשות, והם כבר חיכו את הקבוצה הראשונה הגדולה שאמורה להיכנס למטוס, חיכו שם בשדה תעופה. אנחנו מזמן, לפני זה משהו לא אמרתי, שאנחנו קנינו כל הכרטיסים לכל הטיסה. זה כתוס, בסכול את המטוס קטן, זה 12 מקומות ישיבה, זה מקום קל ופשוט. זה בחרנו בכוונה שזה מאוד מתאים למטרה שלנו. אז היו כל הכרטיסים, וכשאנשים הגיעו לשם והתחיל את הכניסה למטוס, אז אנשי כגב שם וכל זה, אני לא הייתי שם, אני לא יודע, אבל לא ראיתי. אבל מה שאני יודע אחר כך מכל החומר של החקירות, שהם התנפלו על האנשים שלנו ויעצרו את כולם. יש לי שאלה. קניתם 12 כרטיסים למטוס, והייתם 16 אנשים. כן. זה, מטוס היה, מכרו רק את ה... בדיוק את האפי מקומות שם, ואנחנו לקחנו יותר אנשים בגלל שהיה חוץ מטייס שלנו, היה אישה, אשתו ועוד שני בנות, ואנחנו עשינו תכנון שבגלל שאנחנו מוצאים שני טייסים, אז עוד יש מקום וטייס, מקום טייס תופס את אחד משלנו, אז יש עוד מקום לעוד שני נשים. ואם בנות, זה יהיה overweight, לא יהיה, זה יהיה עוד בן אדם אחד או שתיים, אז זה לא יפגע באיכות טיסה. רגע, אבל אני הבנתי שאתם הלכתם קצת לאיבוד ביער. אתם הגעתם למקום שתכננתם להגיע? כן, אני בסוף דבר אנחנו קצת חיפשנו, אבל הגענו בסוף לשדה תעופה, שם למקום הזה, איפה צריך להגיע. רק לא התקרבנו יותר מדי, בגלל שלא רצינו להתקרב יותר מדי. מצאנו מקום בקרוב שם, ביער, והחלטנו שאנחנו נשאר פה, היה לנו עוד לחכות עד בוקר, שמטוס היה צריך להגיע בבוקר. אז החלטנו שאנחנו נעשה פה מדורה, יושב פה, נחכה עד שיגיע יותר קרוב לזמן, אנחנו נתקרב לשדה תעופה. עד שמטוס שיהיה כבר בקרקע, אז אנחנו נעזור אותה להוציא את הטייסים, נעזור אותה להקים את האוהל בשבילם, לסדר כל זה, ואז אנחנו עולים על מטוס וממשיכים הלאה. זה אפי תכנית של איך זה היה צריך. עכשיו שהגענו ביער הזה, התקרבנו לשדה תעופה הזאת, עשינו את המדורה, ישבנו שם, ולא היה אף אחד, אבל היה קצת מוזר שקצת... אנחנו ניסינו, כשנסענו לשם, ניסינו כמה פעמים
להחליף את גם הרכבות וזהו, שבגלל שאנחנו ראינו שעקפים אחרי, שפשוט קבוצות של אנשי כנראה כגבי, שעקפים ופשוט מוסרים אותנו מאחד לשני. וניסינו בכל זאת, אנחנו לא ידענו, הם יודעים בדיוק איפה אנחנו נסים, לאן אנחנו נסים, או לא יודעים. אז ניסינו לברוח ככה שלשאיר את אותה מאחורה. כנראה לא הצלחנו, בגלל שהיינו ביער כבר, ועם המדורה בא איזשהו זוג, אישה וגבר, פתאום ביער מבקשים אם יש לנו סיגריה. טוב, בסדר. אז נתנו להם סיגריה, היה לנו סיגריה, אני כבר לא זוכר, היה או לא היה. בקיצור, כנראה הם פשוט ראו התקרב לראות מה, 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 מי זה ומה זה, מה, מה קורה שם. אני הבנתי כך אחר כך מכל החקירות של קגב, שהם מאוד דואגו אם יש לנו נשק. הם לא ידעו על זה. והיה להם דאגה שאם פתאום יש לנו נשק, שלא יהיה איזושהי פעולה שאנחנו יכולים שם לעשות. נשק לא היה לנו, לא היה לנו צורך בנשק. וגם מהתחלה אנחנו החלטנו שבכל הפעולה הזאת לא יהיה אנשים מחוץ מהקבוצה שלנו, שאף אחד, אנחנו לא מסכנים לאף אחד, שכולם יהיו בחיים, כל הטייסים וכל זה, בגלל ש... לא רק בגלל שאנחנו גומנים כל כך, גם בגלל שחשבנו שאם אנחנו בכל זאת מצליחים להגיע לחול, אז אנחנו שלא יהיה איזשהו קייס נגד איתנו, שכאילו אנחנו הרגנו מישהו או נכנס אותו לסכנה. אז זה היה מראש, אנחנו החלטנו שלא נעשה זה. והחלטנו שלא יהיה שום נשק, וגם לא יהיה לנו נשק. מה שכן, זה שניים מחבר'ה שלנו שאחר כך הצטרפו, זה היה לנו כזה שאיזשהו סוג של אקדח, שהוא בעצם לא כל כך היה אקדח, זה יותר למטרה, הם חשבו שאם פתאום צריך להפחיד מישהו, שיהיה להם משהו עם משהו להפחיד. אז זה משהו, ברר אחר כך שהיה לנו. בקבוצה שלנו קטנה לא היה שום דבר. אז בקיצור, בבוקר שיותר קרוב, לא בבוקר, לפני שעוד עצרו את אנשים בלנינגרד, בשדה תעופה לנינגרד, עצרו אותנו בפריאזרסק. פשוט זה היה לקראת הבוקר. אני ישנתי בשק, נכנסתי לשק שינה. כל אחד מאיתנו היה שומר שם על המדורה, שקצת... ואני לא זוכר מי היה אז באותו רגע שהתנפלו אלינו. אני הייתי בשק שינה. אני חושב שאריה היה... או סילבה, או מרי, לא זוכר בדיוק מי השומר על המדורה. אז בקיצור זה קפצות, פתאום קבוצה גדולה של אנשי קגב, הם קפצו, ומישהו התנפל על השק שינה שלי, והוא צעק, תוציא ידיים, ידיים. אז אני יצאת ידיים, ומיד שמנו את הזיקים, וכל אחד שמנו את הזיקים, ומיד את ה... התפזרו אותנו, לקחו את כל אחד נפרד, הפרידו אותנו, ושמנו אותו לאיזושהי מכונית, וכל אחד. ומיד לקחו למשטרת, לתחנת משטרה קרובה שם, ושם הכניסו אותי לאיזשהו חדר, קשרו אותי לתנור חימום כזה, עם הידיים, ושם לא דיברו איתי בכלל. ישבו שם ככה, הייתי שם כמה שעות. אחר כך הבנתי שבזמן הזה הם עשו את הפעולה שם בלנינגרד. מה היה בחקירות? מה היה המטרה שלהם, נראה לך? אחר כך כבר שכבר עבר את הזמן ועצרו את הקבוצה הראשונה המרכזית שהייתה צריכה לעלות על המטס, לקחו אותנו עם כל... עוד פעם, נפרדנו אותם ואחר כך אחרי זה אני כבר לא ראיתי, עד משפט לא ראיתי אף אחד. אז לקחו אותנו ללינגרד, לקגב, לבית סוהר של קגב, ושם התחילו חקירות. הם גייסו בערך 30 איש של החוקרים של קגב מכל ההורים, והתחילו לעשות חקירה מה ומי ולמה ואיך, בקצור כל הזה. והיה לנו, תראה, מהתחלה אנחנו חשבנו שאנחנו כאילו נעשה את
רושם שכאילו אנחנו היה בטיול או משהו כזה. אבל מהר מאוד הבנו שזה בעצם זה לא נכון. זה נכון להגיד אמת, להגיד שאנחנו ביקשנו את היציאה, שקיבלנו סירוב טוטלי, שלא יהיה לנו שום הזדמנות לצאת לגלי. בגלל זה אנחנו הלכנו לנושא הזה, שזה אמת. והנושא הזה, אז אנחנו התחילנו לספר בדיוק מה זה, מה בעצם להסתיר, בגלל שכל הנושא הזה, אנחנו, לפני שאנחנו הלכנו לדבר הזה, זה פעולה הזאת, אנחנו הכנו את המכתב למקרה שאם הרגו אותנו, אז שיהיה איזה לפחות מכתב שמסביר מה קרה ולמה ואיך. אז המכתב הזה הלך לחול. ואנחנו ידענו שזה, אם יהיה משפט, אז במשפט זה יכול להופיע את העניין הזה, שלפחות בחול ידעו בדיוק מה היה הסיבות ומה היה, מה קרה שם. מה, תספר לי על היום של המשפט, מה היה במשפט? המשפט התחיל, קודם כל היה חקירה בערך חצי שנה, יותר מחצי שנה, החזיקו בלנינגרד, אחר כך לקחנו לריגה, אחר כך החזירו אותו לנינגרד, עוד פעם בבית סוהר. כל זה במסגרת של קגב, שהכינו את המשפט, המשפט התחיל בסוף שנה, בדצמבר. התחיל משפט, במשפט זה היה ברור שזה הכל כבר מתוכנן שם במשפט, לא משנה מה אנחנו יגידו, איך לא יגידו, כבר היה מתוכנן כל אחד מה יקבל ומה יהיה עונש ומה שאנחנו אשמים. במשפט פשוט עברו עוד פעם על כל עניין של חקירה, אבל הנושא הזה שאנחנו ביקשנו, באמת ביקשנו את היציאה, זה לא הופיע בכלל במשפט. כאילו שאנחנו יום אחד קמו והחלטנו לברוח מרוסיה, ומטרה שלנו הייתה לגרום נזק למדינה סובייטית. זה היה אתה. בגלל זה שכאילו כוונה היה אנטי סובייטי, זה המטרה, אז בגלל זה נתנו לי עונש כי בדיגה במולדת, שאנחנו בגדנו במולדת. אז זה עונש, על זה כל אחד קיבל את העונש שלו. פלוס, בגלל שלא היה כזה עונש, לא היה דבר כזה כמו חטיפת המטוס. זה לא היה הופיע בחוקים של הפלילי. אז לא היה חטיפת מטוס, אז הם במקום זה השימו אותנו שאנחנו גנבנו את המטוס. שמטוס עולה ככה וככה, אז רצינו אותו לגנוב אותו. והגניבה זה מובן שזה בשביל להתיישר או משהו. ופה לא היה מדובר על זה. אבל לא היה עונש כזה, אז הם שמו את העונש הזה. בכל עונש, אני למשל קיבלתי 10 שנים על בגדה, 10 שנים על זה שרציתי לגנוב את המטוס, וזהו, זה היה ביחד, זה יצא ל10 שנים. אבל אם היית מבקש חנינה, היית אומר שאתה מצטער, היית מקבל פחות שנים. לא, לא חושב. לא חושב? לא חושב. מה היו התנאים שלך במחנה עבודה? נו, קודם כל, אחרי משפט, הייתי, אני אחד מהראשונים ששלחו אותו למחנה עבודה, בגלל שאני, אנשים אחרים היו, זה שעצרו אותנו, אחרי זה, אחר כך התברר שעצרו עוד כמה משפט, כמה אנשים שהיו קשורים בצורה זאת או אחרת לעניין של חטיפת המטוס הזה, של הבריחה. אז היו עוד כמה משפטים, והאנשים, החברים שלי, היו באיזושהי צורה, באיזושהי קשורים לנשים האלה ששופטו אחר כך. זה במשפט שני בלנינגרד, ומשפט בריגה, ומשפט בקישינב. אז הם צריכים להחזיק את השאיר אותם בצור שם במרכזי, בגלל שהם צריכים להופיע שם. בגלל שאני לא הייתי קשור לנושאים האלה, אז שלחו אותי ישר למחנה
כלומר, אני הגעתי למקום, למקום כזה מיוחד, שזה מקום, מחנה פוליטי, שישבו אנשים עם הרקע פוליטי, בנושא פוליטיים, זה במרדוביה, זה מחנה די גדול באותו זמן, זה היה בסביבות 1,000 איש, 800,000 איש, מחנה שעל יד זה יש מפעל שעושה את המתעסק, עושים עובדים שם עבודות, עיצוב, עבודות, כל מיני דברים מעץ. עיבוד עץ וכל מיני דברים. אז נכניס אותה למחנה הזה והתחיל שם לעבוד. תנאים התכוונתי מבחינת אוכל, סמיכות, דברים? תראי, ברור שזה... בצור סובייטי זה לא בית הבראה. ואי אפשר להשוות לא עם שום, אני חושב, בצור של במקום אחר, במקום נורמלי. אוכל זה לא אוכל, זה... למשל, בבוקר אתה מקבל איזושהי דיסה עם ה... לא יודע איך אפילו להגדיר את האוכל הזה, זה לציפורים משהו כזה, עם על המים, זה ארוחת בוקר. צהריים אתה מקבל מרק שיש שם קצת כרוף, אולי קצת בצל, עם הרבה מים רותחים. ועוד פעם דיסה. דיסה, ולדיסה עוד איזושהי רוטב כזה ש... מזכיר לך משהו, אבל אתה לא יודע בדיוק מה. לארוחת ערב, זה יכול להיות עוד פעם דיסה, לפעמים נותנים לך איזושהי דק מלוא חתיכה. זה בעצם זה יום-יום. סוכר, למשל, 15 גרם ליום. הלחם זה 450 גרם ליום. אבל לחם לפעמים הוא די בסדר, אבל רוב הזמן הוא כמו חימה, כמו חימר. אתה יכול ללחוץ אותו, זה מזה יוצא את המים גם. זה תלוי לפעמים בחוד. עכשיו, בוודאי שלא ירקות ולא פירות ולא שום דבר. בשר בכלל לא, ביצים לא. אני 10 שנים לא ראיתי ביצה למשל. לא ראיתי שום ירק או משהו. זה החיים. זה טוב לדיאטה, לאנשים שרצים להיות רזים. אתה ידעת את התגובה בעולם? אתה ידעת מה קורה? כן, כן, כן. כבר במשפט אנחנו ראינו ראינו כל התגובה שלה, כל הרעש מסביב, הבנו שזה לא עובר. בשקט כל זה. ואחר כך שהיו פגישות עם המשפחה, אז קיבלנו כל אינפורמציה פחות או יותר מה שקורה. שזה לא, זה לא עבר בשקט. וזה נתן לנו הרבה את הכוח. ונתן לנו הרבה כוח לשרוד שם, בגלל שאנחנו ידענו שמה שעשינו לא סתם. זה בעצם, התוכנית שלנו היה חלק מהתחלה, חלק גדול היה הרצון לברוח. וחלק שלי של תוכנית היה, אם בכל זאת לא יצא לנו ולא הרגו אותנו, אז לפחות יהיה לנו, יהיה קייס כזה שאפשר להגיד שיש יהודים ברוסיה שרוצים לצאת ולא יכולים. בגלל שבזמן שלנו, שלפני כל הפעולה שלנו, הרוסים, סובייטים, ארגינו כזה מסיבת עיתונאים גדולה מאוד, שהופיע שם כל מיני יהודים מפורסמים, גנרלים וכל מיני אנשים שהיה להם תפקידים במשטר סובייטי. והם משם של כל היהודים אמרו שיהודים לא רוצים את ה... שטוב להם. שלא רוצים בגלל מה פתאום, שזה בכלל לא, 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 לא אינטרס שלהם, שהמולדת שלהם פה, והם מאוד מרוצים מחיים שלהם.
אז זה ממש נתן לנו את קצת, עוד מוסיף את הדלק לכל העניין הזה, בגלל שראינו מה פתאום זה אנשים האלה, קבוצה של אנשים מדברים על המשים של כל היהודים ברוסיה. בתוך זמן שאנחנו ביקשנו את זה, אבל לא קיבלנו את זה. ורסמי הממשלה אמרה לכל מיני, אם שאלו, אמרו שלא, יהודים לא רוצים, אין לנו, אף אחד לא מבקש. אז תקווה שלנו תשע, זה בית המשפט שלנו, המשפט שלנו, לא, המשפט שלנו, הוא יראה את מה באמת קורה, שזה לא ככה, שאנשים מוכנים ללכת לבית סוהר, רק בשביל לקבל את החופש הזה לצאת. אז זה ככה קרה בעצם. גילית שסילבה השתפרה מוקדם יותר? יש כל המחנות האלה שפוליטיות בעיקוב של קגב. קגב שם עוקב כל הזמן, יש נוכחות של המחלקה קגב שם במקום. עוקבים ובודקים וזהו. המטרה שלהם לא לתת להיכנס לשום אינפורמציה לשם, ולא לצאת שום אינפורמציה. כל זה צריך להיות בסוד. עכשיו, אבל מכל המאמצים שלהם זה לא יצא להם שום דבר, בגלל שבכל זאת יהיה לנו אינפורמציה. ולפעמים אנחנו ידענו יותר ממה שידעו לאנשים בחוץ. בגלל שהיה לנו כל מיני שיטות לדעת את מה קורה. למשל, היה לנו מותר לקבל עיתונאים, עיתונאים משהו מדפיסים ברוסיה, כל מיני עיתונאים. ואנחנו חילקנו בינינו שכל אחד, בגלל שהייתה שם קבוצה גדולה של אנשים, גם את החברים שלי וגם את הקבוצה אנשים אחרים ממוסקווה, כל מיני אנשים שלחמו עם המשטר. אז חילקנו ככה שאנחנו כל אחד יקנה עיתון מסוים, אחד או שניים. ואז בפועל מה שיצא, שאנחנו קיבלנו כמעט כל עיתונים שיצאו ברוסיה, היה מגיע למחנה. כרגע שיש כל עיתונים, אז מישהו יודע לקרוא עיתון סובייטי, הוא יכול לקרוא בין שורות. אז אנחנו בין שורות, ואם אתה משווה עיתון עיתון, למשל עיתון פראודה, אם העיתון אתה קמסמולץ, למשל שם, אז אתה רואה את הניואנסים, לפעמים אתה אפשר להגיע לאיזושהי מסקנות וזהו. אז זה נתן לנו אינפורמציה. חוץ מזה, בגלל שאנחנו היינו בכל זאת למחנה, מגיע מכתבים, לפעמים שאפילו עוברים צנזור, אבל בכל זאת יש כל מיני רמזים ופה ושם, ואינפורמציה מגיעה למרוכז, אז אנחנו, בעצם זה היה מרכז של הידע, שמגיע מכל מקומות, מגיע את האנשים. עכשיו אנשים שולחים פעם לפעם למחנה אחרת ועוברים, מביאים את החדשות משם. אז כרגע ששחררו לסילבה, אז אנחנו קיבלנו ידיעה מדרך שמישהו מגיע ממקום איפה היה סילבה, או בגלל שהמחנה איפה הייתה סילבה, היה קרוב לבית חולים, שבית חולים זה בעצם של הסירים, ובית חולים גם מקום סגור, אז הוא היה קרוב לשם, ומשם האינפורמציה היה מגיע לבית חולים. מבית חולים, אם מישהו מגיע מבית חולים, חוזר למחנה, אז הוא כבר סיפר שזה, אז ככה אנחנו, בקיצור אנחנו היינו, היה לנו מספיק אינפורמציה לדעת מה קורה בין מחנות, והיה לנו קשר כזה של אנשים. אז זה שהשתחררה, מה זה המפתיע? כן, תראי, בגדול אנחנו ידענו שיש את יש לחצים. שמנסים אותה להוציא אותנו מבית סוהר, כולם. והיו תקוות, באמת היה כל מיני שיחות שם ולחצים וניסו. והיה תקופה שעשו, אפילו עשו קשר בין יחסים. אז היה התפתחות של יחסים בין אמריקאים וסובייטים. אז היו כל מיני דרישות של סובייטים. הסובייטים מאוד רצו לקבל את הטכנולוגיה האמריקאית וגם כספים.
בשביל לקבל כספים היה צריך לקבל את האוקיי מסנאט אמריקאי. עכשיו הסנאט אמריקאי עשה גם תנאים, והתנאים היו שזה ממשלה התחילה לבקש שם ככה וככה, וכולל לזה זה ביקשו גם שיהיה שחרור כל הקבוצה שלנו, ושנתנו גם שיהיה עלייה, והרבה דברים. בקיצור, היה מסע ומתן. לפעמים, אז כרגע שיש מסע ומתן, אז יש תקווה שזה בסוף יצא ממשהו מזה. בסוף זה לא יצא מזה שום דבר, בגלל שסנאט לא... הרוסים רצו את המיליארדים, וסנאט נתן להם רק 300 מיליון דולר לפיתוח נפט תימני שם ברוסיה. זה משהו, למה שרצו את הסובייטים לקבל כסף. בקיצור, הסובייטים התרכזו, אז לא שחררו אותנו, ולא היה בכלל את כל העניין של הנפט. אז זה לקח עוד זמן עד שפתאום אמריקאים תפסו שני מרגלים רוסים שם באמריקה. אז התחיל עוד פעם מסע ומתן להחלפה. בסוף זה כן יצא, שבסוף שחררו את האנשים ועשו את עסקה. מה היה שם באמצע? לא, אני סבבה, אני יודעת איפה היינו. אני רוצה להראות לך, אחר כך תזכיר לי. יש לי ארכיון שאני חושבת לבריאות, שאני חושבת שאתה לא ראית, כן, אבא שלי לא ראה, ואמא לא ראתה, וישראל לא ראה, שרואים אותך ואת וולף, ואת נראה לי, לא זוכרת מי עוד, שאתם ברכבת שותים וודקה ביום של השחרור. זה נכון, כן. אז יש לי את זה פה, אני אראה לך, אני אעביר לך. מעניין, כן, כן, יופי, זה בעצם מעניין מאוד, נכון, ספר נכון. ספר לי על זה שאני אוכל לשים את הוידאו על הרגע. תראי, זה היה מעניין, אחרי שבעצם יצא את העסקה הזאת של החלפת את המרגלים, אז רסמי הם החליף אותה ככה באופן שהיה... מה זה היה? בבקבוק. אוקיי, כן. בבקבוק התפוצץ. כן, עשו, סליחה, שעשו את העסקה. שעשו עסקה, עשו את העסקה הייתה בשני חלקים, שהם משחררים את הקוזניצוב, שם שירנסקי, זה קוזניצוב. מההתחלה, לא שירנסקי, שירנסקי היה בשביל... לא, קוזניצוב ו... מההתחלה, עשו את העסקה? שעשו עסקה, ישחררו את הקוזניצוב, ועוד שם היה ביחד איתו. אנשים, אני חושב, זה אוקראינית, זה... ששם אוקראינים לחצו, אז זו עסקה. עכשיו, מקביל, הם שחררו את כל היתר, כל הקבוצה שלנו, של אבל זה הייתה מקביל, אבל לא כל כך רסמי. מה שקרה, שאני נשארתי באותו זמן, נשארתי במחנה, ביחד עם אריה חנוך. אנחנו נשארנו שניים. יתר כבר, חלק שחררו, חלק עזבו למחנה אחר, לאורל שם. בזמנו היה שם חלקות, התפרקות המחנות. אז אנחנו קיבלנו הודעה, היה דווקא יום חופש, שלא עובדים, וזהו. קיבלנו הודעה ברדיו, יש שם כזה שודעים, ששם שלי ושל חנוך, שאנחנו צריכים להגיע למקום שם, בכניסה ליד שער שם, יש כזה, איפה יושבים את הסוהרים. להגיע עם כל הדברים שלנו. עכשיו, היה לנו מוזר שביום כזה, פתאום קוראים לנו שיום של חוק, בדרך כלל לא, אין כל כך זוזות, לא הולכים למקום אחר, ועם כל הדברים. החלטנו שיכול להיות, לפעמים הם עושים דבר כזה, קוראים אנשים כאילו הם צריכים לנסוע לאיזה מקום, שיקחו כל הדברים שלהם, הם באים למקום הזה, שם, ליד שער, ושם מתחילים לפרק כל הדברים, בודקים מה שיש להם, ומוצאים משהו אסור, ואז מחזירים בחזרה. עכשיו יש לך דיאלם, אתה לא יודע מה לעשות. אתה לוקח את כל הדברים שלך, והיה לנו כמה דברים שלא היינו רוצים שהם יראו, ויכול להיות שזה סתם. אז לא לקחת דברים, או יכול להיות שכן לוקחים אותנו לאיזשהו מקום, אז אנחנו צריכים להשאיר את הדברים האלה. עכשיו גם שאלה של הספרים, לקחת ספרים, לא לקחת ספרים, בגלל שספרים זה די כבד לסחוף. ואם אנחנו מעבירים, לפעמים מעבירים אותך למחנה אחר, אז אתה נשארת,
אתה... כשהייתי בת 3 דבור. כן, כן. קודם לא לשאול, אז אין לנו דילמה, מה לעשות? בגלל שלקחת את כל הדברים, או לא לקחת דברים. החלטנו שאנחנו לקחת מינימום דברים, בגלל שזה משהו מוזר, לא יכול להיות שלוקחים אותנו לאיזשהו מקום או משהו, בגלל שזה יום כזה, אין מקום שאין רכבות, אין שום דבר. אז באנו לשם, פתאום אנחנו רואים שיש שם חיילים, שבדרך כלל מזמינים שצריך להעביר ממקום למקום. ובאמת לקחנו אותנו עם המסעית, מיוחד של הצעירים, לקחנו אותנו לרכבת. והבנו שכן, לוקחים אותנו. והיה מאוד מוזר. לקחנו לרכבת, ברכבת היה עוד... חיילים וגם קצינים, והכניס אותנו לרכבת, לא לזקים, בגלל שלזקים, לעצירים יש את הרכבת מיוחד. ופה את רגיל את רגיל, עם המלאכות שם המחלקה, ורק אנחנו, ועליית חיילים, ופה היה לנו די מוזר. לקחנו רכבת למוסקווה. במוסקווה, עם כבר חיכה לנו שם המכנית, לקחו אותנו לביצור, ובבוקר, מביצור למטוס, ועם המטוס הבאנו לריגה, שזה כבר היה יצא מן הכלל. משהו. אז הגעתם למטוס? לקחנו את המטוס למטוס, ומטוס הגענו לריגה, זה היה כבר אולם אחר, במטוס רגיל, עם כל האנשים, אבל עם מזיקים בוודאי, וזכורים. הבאנו לריגה לקגב, לבית סוהר של קגב, שם יש כזה בית סוהר פנימי. וכשהגענו לשם, הייתי שם קצת זמן, פתאום קוראים אותי, ויושב שם סגן אלוף, עם הנייר כזה, ומתחיל לקרוא לי איזה אפי החלטה של הממשלה, רשום ברז'נב, שאני משוחרר. פתאום אני מוציא אותי, מתי? תקשב. פתחו דלתות, יצאת החוצה, יוצא לרחוב, ככה כמו שהייתי בבגדים של האסיר, עם הנעליים, עם הזה, זה. ובאמת ברחוב, דבר ראשון, ועם המעיל כזה, עם פה על המעיל את השם שלי, זה אסיר. ואני חושב, מה אני עושה עכשיו? לאן ללכת? אז הזכרתי שסילבה זלמנסון גרה קרוב לקגב, מבנה של קגב. אז הלכתי, ברגל שהלכתי לסילבה, חשבתי שאולי אבא שלה יהיה בבית. אז אני באתי לשם, אני מתקשר, אף אחד לא עונה. אז החלטתי שאני אחכה פה, אולי מישהו יבוא. אני יושב, פתאום אני רואה שם, בקצה של רחוב, הולך כמוני, גם בדיוק בבגדים כמו שלי. הוא מתקרב, אני רואה, זה אריה חנוך. מה קרה? הם אומרים, שחררו אותי. גם אותי שחררו. אז אנחנו כבר, מה אתה עושה פה? אני אגיד, מחכה שאבא יבוא. אנחנו יושבים שניים מחכים. אחר כך מחכים, מגיע שם אלטמן. בקיצור, כולם שאלה שהיו גרו בריגה, הביאו לריגה, שחררו באותו יום. ובזמן ששחררו אותי, הוא... סגן אלוף אמר לי שיום אחרי אני צריך להגיע למחלקת קגב שם של משרד הפנים, ושם ניפגש עם איזה קצין. אז באנו לי יום אחרי, באנו לשם, אז הוא אמר לי ככה, שאתה נוסע עכשיו למוסקווה, אתה מקבל שם ויזה, ואחר כך אתה נוסע לאן אתה רצית. אז כבר היה, איך אני מגיע למוסקווה? זה, להזמין כרטיס, היה שם, אז התחילה עלייה גדולה. תראה, אחרי כל בכלל, כל המשפט שלנו, התחילה את העלייה. וכל שנה זה כבר
אלפי נשים, ובאותו זמן ששחררו אותי, זה היה ממש עלייה גדולה, ואין כרטיסים למוסק, אני כבר ידעתי שלא אין כרטיסים, צריך להזמין לי ראש, אני אומרת, אל תדאג, כרטיסים כבר בשבילכם, כבר את הכל מוכן. וככה זה קרה, היו כרטיסים, אנחנו נסענו למוסקבה, אז לא היה שגרירות ישראלי, אז לא היה יחסים, אז היה הולנדי. אז באתי, אנחנו לשגרירות הולנדי, שם קיבלנו את הוויזה לכניסה למדינת ישראל, ואחר כך היה לנו גם כרטיסים לכיוון של ויינה, אנחנו היינו צריכים להגיע עם הרכבת לוויינה. מוויינה אנחנו צריכים היום עם המטוס כבר לישראל. אז אנחנו, היה שם הרבה סיפורים במה שקשור במוסקבה, שם פגשנו עם הסחרוב, עם כל מיני שם. אחר כך עוד פעם כמעט לא עצרו אותנו, אחר כך אנחנו בסוף הגענו לרכבת של לחול, הגענו לתחנה צ'ופ כזה, תחנה בגבול האחרונה, שאתה עובר את הגבול של רוסיה, ושם הקגב עושים את הבדיקת כל הדברים שלך, ואצלי היה פנקס כזה שהיה כתוב שם כל השמות, וכתובות של אנשים שכתבו לי מכתבים. זאת ששהייתי בצהר, קיבלתי חלק של מכתבים, חלק גדול הם פשוט לא נתנו לי. אבל חלק, איזשהו חלק מסוים קיבלתי. ורשמתי כל השמות ממי קיבלתי. חשבתי שאם אני כבר אהיה בארץ, אז לפחות אני אכתוב את התודה וכל זאת, איזשהו קשר. אז הם לקחו את הפנקס הזה ולא נתנו לי את ה... אומרים שאתה הכל בסדר שם, אצל וולף, למשל, היה עוד משהו שהוא לא כתב בדקלרציה, שאיזושהי טבעת זהב, לא יודע מה, לקחו מתו גם זה, והוא לא היה לו ברירה, הוא ויתר מזה. אבל אני אמרתי, לא, בלי פנקס אני לא נעשה. אתם נתנים, מגזירים את הפנקס, בגלל שזה לא אנשים שגרים פה ברוסיה או משהו כזה, שזה אנשים שגרים שם, זה לא קשור לנושא ביטחון של הסובייטים. אז לא. אתה לא נעשה. התחילו שם טלפונים למוסקבה, לזה ולזה, תיוץ. בקיצור, אבל רכבת עמד. זה אנחנו היום צריכים לזוז. ואני החזקתי רכבת 3 שעות. פשוט 3 שעות אני תקשתי, אני לא נעשה. וכל הרכבת עמדת, וזה היה לחץ. אז החזקתי 3 שעות את הרכבת, כמעט 3 שעות, וכבר היה ממש את האנשים שם ברכבת לא ידעו מה קורה. והחבר'ה שלי כבר היה להם קשה. אז ביקשו ממני, בוא תוותר על ה... הם התעקשו וזהו, לא כל כך משנה, זהו. רק היה עניין שיותר מפרינציפ שיש. אז אמרתי, טוב, עזבתי. ואנחנו, אז רכבת נסע. אני לא ידעתי שמה קרה. הקרה דבר כזה, בעצם יצאה שרשרת. אנחנו הגענו עם איחור לאוסטריה. כשהגענו לאוסטריה עם איחור, שם כבר התנאים שם חיכו אותנו, גם את השלחים מסכנות וזהו. אז כשהגענו לשם, הכנסנו לרכבת, היה נציג של סכנות, ועם בקבוק של שתייה, ועשינו לחיים שם, זהו. באותו רגע כבר היו שם המשטרה של אוסטריה. עם המכוניות שלהם, שמו אותנו למכונית, ובמהירות נסו לשדה תעופה, בגלל שאותו 3 שעות כבר היה, חיכה לנו מטוס בשדה תעופה. ובאותו שדה תעופה הזה, היו שם מלא עולים שטסו לישראל. ובאותו זמן, כבר בשדה תעופה פה, בבן גוריון, היה ממשלה, כל הממשלה היה חיכה לנו. בגלל הפנקס שלי, אני לא ידעתי זה, אם הייתי יודע, מיד הייתי מוותר וזהו. אז בקיצור היה עקיוב כזה, ושהגענו לשם, אז כבר חיכו אותנו, אז סוף סוף הגענו למקום את הדרים החלומי. יש לי, כן, יש לי את ה... טוב, זה גם אתה ראית את הארכיון הזה שאתם יורדים מהמטוס. כן, קצת, כן, חלק. אוקיי, סיימנו את הרעיון הראשון שלנו. תודה רבה. הגענו לשם,
אז פתאום אנחנו רואים המשטרה עומדת מסביב, הקרון שאנחנו עומדים, ונכנס שם שוטר, ואומר, אתם תלכו אחרי. אנחנו יצאנו החוצה, היה שם אוטו של משטרה, סגור הזה, הכניסו לנו פנימה, והלכו לתחנת משטרה. אנחנו אמרנו, מה קרה? אנחנו אנשים חופשיים, אנחנו רוצים אותה קצת... אחרי ששחררו אותנו, מה אתם עוצרים אותה עוד פעם? הוא אומר שנכון, אתם אנשים חופשיים, אבל אתם, לילה הזה, אתם תהיו פה, בתחנת משטרה. אז הם סגרו אותנו בפרוסדור שם, סגרו אותו. הוא אומר שאתם, מותר להם לעשות מה שאתם רוצים, חוץ מהשתיית אלכוהול. זה אסור. אבל אתם יכולים לשמוע, יש להם רדיו, היה לנו טרנזיסטור, רדיו קטן, אתם יכולים לשמוע, אין בעיה. אז אנחנו כבר היינו שם בלילה, שמנו רדיו, וברדיו שמענו שברדיו אומרים, כל ישראל אומרים שאנחנו בדרך למדינת ישראל, ואז ידענו, פתאום גילינו שכבר אדיק משוחרר, ודימשיץ, שהם משוחררים באותו רגע. בגלל שעד עכשיו אנחנו לא ידענו שזה בדיוק, הם היו גם בדרך לחופש. אז זה הקטע כזה, זה. אז היינו שם לילה, עוד פעם, עצורים בתחנת משטרה, ובבוקר כבר עלינו לרכבת לוויין. אני אראה לך את הארכיון הזה. אתה יודע מה, חכה שנייה, תישארו פה, תצלם אותו קצת. נכון? מה? תספר עוד סיפור? לא, אני רוצה...